יומי, חרשה פולוצ'אצ'ה. אתה מאוד יפה את הראש למים, אבל הזזת את הידיים והרגליים. תסתכל איך אני רוצה שתעשה את זה. רק חץ, לא לסתכל. אלעזר, תסתכל. רק חץ, תסתכל. תדחוף את הקיר. אלעזר, תסתכל. רגב, למה? רק נשמע כמו לך שישן. לא להזיז ידיים, לא להזיז רגליים. אלעזר עוד פעם, חץ מהקיר אליי. לא, אני לא רוצה שתחתור, אני רוצה רק שתעשה נחש ישן בלי לזוז, ואחרי זה אנחנו עושים משחק. קדימה. יאפי, ולא לשכוח את הבועות. את הבועות, תדרוך עליי. תדרוך עליי. ו... מצוין! גשם, אתם תוכלו לעלות בגשם? כל הכבוד, אלושקה. חזק. על הגב. מילה, איתי, על הגב, עם הגב לחוץ, מול איתי. איזה חזק הוא? חזק, תסתכל על השרירים שלו. תומר? תראה. ראיתי איך אתה נשחק. אני מתחיל את בקלאבה עם הגיד לבוק. למה אתה יוצא מהבריכה? יוגי. אבל למה אתה יוצא מהבריכה? צ'קי, תוציאו את זה. שימי את הכתף של הראש שלך על הכתף שלי. לא, בלי הכתף.